הבן מלך האמיתי היה בבית של אדם היער, ובלילה הוא שמע שאגות, בהתחלה הוא מאוד נבעל, וכשהוא איתה אוזנו, כדרך העולם, אפילו שבהתחלה נבעלים ממשהו, אחרי כמה דקות נרגעים, אחרי כמה זמן נרגעים, ואז הוא שמע שהשאגות המפחידות האלה בעצם זה ניגונים, שאין כמו, אין תענוג כמו לשמוע את הניגונים האלה, שזה התענוג הכי גדול בעולם. בן אומר בלשון הזה, שהוא כל זמרה או נגינה נפלא מאוד מאוד, שהוא תענוג נפלא ועצום מאוד לשמוע, שכל התענוגים של העולם כולם כעין ואינם נחשבים ובטלים לגמרי, נגד התענוג הנפלא הזה של הנגינה הזאת. ואז הוא התפלא מאוד, מה זה הניגון הזה? מאיפה זה נמשך? והוא שאל את אדם היער, שאדם היער מרמז על הצדיק. הוא שאל את אדם היער, מאיפה הניגון המופלא הזה? ואז אדם היער אמר לו תשובה יותר מופלאה מהניגון עצמו. הוא אמר לו, אדם היער אמר לו, מכיוון שהחמה עושה מלבוש חדש ללבנה, ואז כל חיות היער מודים ללבנה, לטובות שהיא עושה לה, שהיא עושה להם, שהיא מאירה להם בלילה, על כן הם מחברים, על כל מלבוש הם מחברים כזה ניגון. והניגון הזה ששמעת, זה הניגון שהחיות של היער מזמרות לכבוד המלבוש החדש של הלבנה. ואז הוא מאוד מאוד התפלא מזה, ואמר, אדם היער אמר לו, על זה אתה מתפלא על החידוש הזה, יש לי כלי. שאם שמים את הכלי הזה, אם שמים את הכלי הזה על כל בהמה או חיה, שמים את הכלי הזה, החיה בעצמה מתחילה לנגן את הניגון הזה. ואני נותן לך את הכלי הזה במתנה. ועכשיו אתה לא יכול להישאר אצלי בבית, אתה צריך ללכת. אתה צריך לעזוב את הבית שלי, כי אתה צריך עוד להגיע לתכלית שלך. התכלית שלך שאתה תדע שאתה באמת הבן מלך האמיתי. ואז הוא שאל אותו, הבן מלך האמיתי שאל את אדם היער, ולאן אני אלך? הוא אמר לו, תחפש מדינה, שהשם שלה המדינה טיפשית והמלך חכם. וכשתמצא מדינה כזאת, תדע לך ששם אתה תגיע לתכלית שלך. ואת הכלי הזה תיקח כדי שיעזור לך בינתיים בדרך להתמודד עם מה שצריך להתמודד. זה עד כאן בעצם הגענו. על מה זה המלבוש החדש שעושה החמה ללבנה, ומה זה הניגונים, כבר דיברנו למעשה שבועיים. שבועיים דיברנו על זה, שבוע שעבר וגם לפני שבועיים דיברנו על זה, ואמרנו שהדברים מאוד עמוקים. עכשיו אנחנו על הנושא הזה, על הנקודה הזאת, של המלבוש שעושה החמה ללבנה. והתענוג של הנגינה המופלאה הזאת, אנחנו נתבונן בזה לפי מהלך שאמרנו בשבוע שעבר, אבל נעמיק קצת את המהלך הזה. נראה בו עוד רובד עמוק, כי למעשה רבנו בדרכו הקדושה והמיוחדת, את כל סודות הבריאה הוא ילביש בתוך הסיפורי מעשיות, בפרט בנקודה הזאת של המלבוש שעושה החמה על הלבנה והניגון הזה. כדי להיכנס לעומק הדבר, נגיד הקדמה קצרה למעשה דיברנו עליה בשבוע שעבר, אבל נוסיף בה עכשיו נקודה חדשה. בשבוע שעבר הזכרנו שיש מחלוקת בגמרא בין רבי אליעזר ורבי יהושע מתי נברא העולם. האם רבי יהושע אומר שהעולם נברא בניסן, ורבי אליעזר אומר שהעולם נברא בתשרי. מחלוקת מאוד ידועה, ושבוע שעבר התבוננו, למדנו קצת את המחלוקת הזאת, את עומק הדברים, כי זו נקודה מאוד עמוקה, מה באמת חולקים רבי אליעזר ורבי יהושע. ואני אזכיר, אני אסכם מה שדיברנו. באמת העולם נברא בשישה ימים, והם לא חולקים על זה שהם נברא בשישה ימים, אלא את השלושה ימים הראשונים, האור שהיה בבריאה, והיה אור בבריאה בשלושה ימים הראשונים, מאיפה אנחנו יודעים שהיה אור בבריאה? ואמר אלוקים, היא אור, והיא אור. מינוס. אז ביום האלוקים היא אור, והיא אור, זה ביום הראשון. אז מהיום הראשון יש אור וגם יש חושך. ויקרא לאור יום ולחושך קרא לילה. אז אנחנו רואים שיש מושג של יום ולילה, אור וחושך, כבר מהיום הראשון של בריאת העולם. וזה היה, המצב הזה היה למעשה שלושה ימים, ובכניסת יום רביעי, כתוב בגמרא במסכת ברכות בדף נ"ט, המצב השתנה בבריאת העולם. מה הוא השתנה? כתוב, ויום האלוקים עם אורות ברקיע השמיים, לאותות ולמועדים, לימים ולשנים. ושנים.
אז ביום רביעי, בכניסת יום רביעי, שש בערב, אז הייתה השקיעה, ביום רביעי, מה זה הייתה השקיעה? עכשיו תולים את השמש שוקעת. עכשיו הקדוש ברוך הוא בעצם תלה את השמש, את הירח, את הכוכבים, כל המזלות. ואז למעשה היה איזה חודש היה, כבר הסברנו את כל זה בעריכות קצת בשבוע שעבר, זה היה בחודש ליסן. עד יום שישי שנברא האדם, כבר נהיה חודש תשרי. למה? כי השמש והכוכבים והירח, הכל הלך במהירות גבוהה. לכן מה שלוקח עכשיו חצי שנה מניסן התשרי, לקח יומיים וחצי. למעשה, והסברנו את זה בשבוע שעבר. רבי יהושע אומר, המושג בריאת העולם צריך להגיד אותו על זמן בריאת המאורות, יום רביעי. רבי אליעזר אומר, הזמן שלקרא בריאת העולם צריך להגיד אותו על זמן בריאת אדם הראשון, והחטא של אדם הראשון זה יום שישי, וזה היה בחודש תשרי. אז זה, בפשטות זה המחלוקת ביניהם. עוד, הוספנו בזה עוד נקודה. ואחרי הכל, הרי גם רבי יהושע וגם רבי אליעזר מסכימים שזה היה מהלך בריאת העולם. זאת אומרת, שבשישה ימים הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. את המאורות הקדוש ברוך הוא תלה ביום רביעי. זה כולם מסכימים. את האדם ברא ביום שישי, כולם מסכימים. אז אם כך, על מה אתם בעצם חולקים? נכון שביום רביעי כבר היה חודש ניסן בעולם, ובחודש שישי, ביום שישי כבר היה חודש תשרי, כי הכל נע במהירות. זה היה לפני החטא, אז הכל נע במהירות. אז נכון, וזה גם יהושע מסכים עם זה, וגם רבי אליעזר מסכימים עם המהלך הזה. הם לא חולקים בזה. מדוע רבי יהושע אומר שבריאת העולם, המושג בריאת העולם צריך להיות על יום רביעי, בריאת המאורות וחודש ניסן, ואילו רבי אליעזר אומר, בריאת העולם צריך להיות ביום שבו נברא האדם הראשון, בו הוא חטא, וזה בעצם היה בחודש תשרי. למה אתם חולקים בזה? מה בעצם מהות המחלוקת שביניכם? אז גם על זה דיברנו, ואמרנו שאם אנחנו מתבוננים בעומק הדבר, שלושה ימים ראשונים, עד שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, מה ששימש בבריאה זה היה האור הגנוז. זה האור של היום הראשון. ויום האלוקים היא אור, והיא אור זה אור הגנוז. עד יום רביעי, בשש בערב, שלושה ימים, מה שהיה בכל הבריאה כולה היה האור הגנוז. באור הגנוז אין הסתרה, אין העלמה, אין עוד מלבדו. כולם, אין כזה דבר שאדם יעשה טעות, או אדם ילך אחרי היצרה שלו, שיש אור גנוז. למה? כי כל הבריאה אומרת, אני השם. אי אפשר לטעות בזה, באור הגנוז. אבל בשעה שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, שזה את השמש ואת הירח, והיה עוד פעולה, בהתחלה הוא תלה אותם, אומרת הגמרא, לאחר מכן הוא אמר ללבנה, לכי ומעתי את עצמך. אז זה שתי פעולות למעשה, ביום רביעי קרה, בשעת בריאת העולם. שתי המאורות, בתליית המאורות, למעשה אז הקדוש ברוך הוא גנז את האור, לכן זה נקרא אור הגנוז. כי ביום רביעי, אם רוצים לדעת מתי האור נגנז, יום רביעי שש בערב. ואז הוא גנז את האור. בשעה שהוא תלה את המאורות, למעשה נוצרה מציאות של הסתרה והעלמה. זה ההסתרה והעלמה הראשונה שהקדוש ברוך הוא בעצמו עשה. פה אי אפשר להשים את אדם הראשון. למה אי אפשר להשים אותו? פשוט מאוד, הוא עוד לא נברא. זה ודאי שהוא זכאי, על זה הוא ודאי חף מפשע. יש לו אליבי טוב לזה. הוא עוד לא דברה ביום רביעי. אז ודאי שזה הסתרה שהקדוש ברוך הוא בעצמו עשה. וכל זה, למה הוא עשה את ההסתרה הזאת, הקדוש ברוך הוא? כי הוא רצה שהאדם הראשון, ברגע שהוא נברא, כבר יש לו עבודה. זה נקרא עבודה של ההסתרה של המאורות ומיעוט הלבנה. וזה הקדוש ברוך הוא עשה. כאשר אדם הראשון נברא ביום שישי בבוקר, ביום שישי בצהריים, הקדוש ברוך הוא ציווה עליו, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל, הוא גם נתן לו מצוות עשה, אנחנו יודעים, הוא חטא. ואז הוא הוריד את כל העולם לעוד הסתרה. זה כבר הסתרה שקשורה לאדם הראשון. זה כבר הסתרה חדשה, שלא הייתה. מה שהקדוש ברוך הוא לא עשה. זה, שבוע שבר אמרנו, בעומק הדבר, זה המחלוקת בין רבי יהושע לרבי אליעזר. כי הגמרא אומרת שהם חולקים מתי היה בריאת העולם. האם בניסן, שזה בעצם יום רביעי של ששת ימי בראשית, או תשרי, שזה בעצם יום שישי של ששת ימי בראשית. מתי צריך, למה אנחנו קוראים בריאת העולם? אז הסברנו שבריאת עולם, המילה, המושג בריאת עולם זה בעצם בריאת העלמה. זאת אומרת שרבי יהושע אומר, בריאת ההסתרה והעלמה, העיקר שלה, זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה ביום רביעי, שזה חודש ליסן. ורבי אליעזר אומר, עיקר הסתרה והעלמה, זה מה שהאדם הראשון עשה, כשהוא חטא. זה עד כאן הגענו בשבוע שעבר, הסברנו
בעומק הדבר, מה המחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע. עכשיו, בוא נתבונן בעוד רובד, להבין בעצם מה ההבדל המהותי, ששייך להבנה שלנו, בין מה שהקדוש ברוך הוא עשה ביום רביעי, שזה רבי יהושע אומר, שזה נקרא עיקר ההסתרה והעלמה, ולבין ההסתרה והעלמה שנוצרה, כאשר אדם הראשון חטא, ורבי אליעזר אומר שראוי לקרוא לעיקר בריאת העולם, בריאת ההסתרה לחטא אדם הראשון. מה ההבדל בעצם בין שתי ההסתרות האלה? אז אנחנו יכולים להגיד ככה, מה שגם דיברנו, זה הקדוש ברוך הוא עשה, תליית המאורות, שזה גניזת האור, ומיעוט הלבנה, שזה עוד הסתרה, זה הקדוש ברוך הוא עשה, אין עוד מלבדו. למה? כי הוא רצה שאדם הראשון יהיה לו עבודה. שלא יהיה נעמה דחיסופה, כדי שאנחנו נזכה, כל הנשמות הכלולות באדם הראשון, נזכה לחיי נצח מתוך מציאות של עבודה. ואילו ביום שישי אדם הראשון חטא, אז ירד, אז זה כבר מעשה האדם עצמו. זאת אומרת, החטא של אדם הראשון, זה כבר תוספת בהסתרה שזה הקדוש ברוך הוא לא עשה. עכשיו, וזה עד כאן הסברנו ודיברנו על זה שבוע שעבר, שזה הסתרה, שזה מדרגה אחת של הסתרה והעלמה, זה מדרגה אחרת של הסתרה והעלמה. זה בעצם רבי אליעזר ורבי יהושע חולקים. עכשיו, בוא נשאל שאלה. בעצם, מה המהות או מה ההבדל בין ההסתרה שעשה הקדוש ברוך הוא, שזה היה ביום רביעי, לבין ההסתרה שהוסיף אדם הראשון? ובתור זה גם ננסה להבין גם למה אדם הראשון בכלל חטא. הרי לכאורה לא היה לו יצרה, אז למה הוא בכלל חטא? שאלה שכל המפרשים שואלים את השאלה הזאת. איך אדם הראשון חטא אם לא היה לו יצרה רע? אז צריך לדעת יסוד גדול בזה. יש הבדל מהותי ופנימי בין ההסתרה של חודש ניסן, שזה תליית המאורות, יום רביעי של הבריאה, לבין ההסתרה שהוסיף אדם הראשון. זה שתי מיני הסתרות שונים לגמרי. ושתי הסתרות האלה, העלמות האלה, בריאת העולם הזה, זה כל העבודה שלנו בעולם הזה. זה כל המציאות של העבודה שלנו בעולם הזה. כדי להתבונן בזה, כדי להבין את זה בעומק, נתבונן, אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה כדי לעבוד אותו. יש לנו את התורה, את המצוות, את הצדיקים, את התפילה, את העצות, איך אנחנו עובדים איתו. למעשה, מהי העבודה שלנו בעולם הזה? אם אנחנו רוצים להגדיר בעומק הדבר, בקצת נקודה עמוקה, מה המהות של כל העבודה של התורה, של המצוות, מה בעצם אנחנו עושים פה בעולם? מה, שאנחנו לומדים תורה, מתפללים, או מתקרבים לצדיקים, מה בעצם אנחנו צריכים לקבל מהתורה ומהצדיקים? כתוב בספרים הקדושים שיש שתי בחינות של עבודות שאנחנו צריכים לעשות. דבר ראשון זה נקרא לברר את האמת מן השקר. זאת אומרת, בעולם הזה, חז"ל קוראים לעולם הזה אלמא דשקרא. בעולם הזה יש המון שקרים, הרבה יותר שקרים מאשר אמת. וזה גם מובן, כי על כל דבר, אפשר להגיד, אם אנחנו ניקח, זה דוגמה שרבנו מביא את זה, אם ניקח את החפץ הזה שאני מחזיק ביד, ונשאל מה ההגדרה שלו, לא מה השם של הספר, מה ההגדרה שלו? אחת, ספר. ההגדרה האמיתית שלו ספר. עכשיו, כמה דברי שקר אפשר להגיד על זה? אין סוף. חללית. זה כוכב שחור. מחשב. אין ספור דברים אנחנו יכולים להגיד על זה. מכאן אנחנו רואים, זה מעין דוגמה ומשל שרבנו אומר, תראה את ריבוי השקר שבעולם ואת מיעוט האמת שבעולם. האמת היא אחת, השקר הוא הרבה מאוד. זה מעין משל להסביר לנו כמה אפשר לטעות בעולם. לכן חז"ל קוראים לעולם הזה אלמא דשקרא. על ידי התורה והצדיקים, אנחנו למעשה אנחנו מבררים את האמת מן השקר. התורה מלמדת אותנו את האמת. אם אנחנו מסתפקים בדבר מסוים, אז אנחנו מסתכלים מה התורה אומרת לנו, אנחנו יכולים, לכן חז"ל מדגישים ואומרים, תורת אמת נתן לנו. מה זה תורת אמת? כשאנחנו מתבלבלים בין האמת והשקר, תסתכל בתורה, תשאל את החכמים, צדיקים, ואז הם יבררו לנו מה נקודת האמת. בלי התורה, איך אנחנו יכולים לדעת? אנחנו לא יכולים לדעת. יהודי, למה שבלי התורה, למה שלא יתחתן עם גויה, עם אישה טובה, בלי התורה.
התורה באה אומרת, לא, האמת, שיהודי התחתן עם יהודיה, וגויה עם גוי, אין בעיה. אז לא, אף אחד לא, לא אומר להם לא להתחתן. אבל צריך להיות הפרדה. למה? יש לנו תפקיד מיוחד. וכן הלאה. יש יום אחד שהקדוש ברוך הוא הניח בעולם, בבריאה, שיש בו קדושה מיוחדת. אין יום אחר. אין יום אחר. יש יום אחד בשבוע. שבת, זה היום עם הקדושה המיוחדת. אבל שימו לב, אלה לקחו את זה ליום שישי, ואלה לקחו את זה ליום ראשון, ובעודו לקחו את זה פעם ליום שלישי. כל אחד, יש לו כבר את הסברות שלו. אבל באמת, שבת זה יום אחד. זה שבת. זה האמת של הבריאה, שהשבת זה יום שבת. אז אנחנו צריכים בעולם, העבודה שלנו בעולם זה נקרא לברר את האמת מן השקר. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו טועים, הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה לעשות, ואז התורה והצדיקים מלמדים אותנו לברר את האמת מן השקר. זה דבר אחד. עכשיו, אם נתבונן בזה, בירור האמת מהשקר, בוא נשאל את השאלה, איפה זה נמצא בתוך האדם? איזה חלק באדם בעצם פועל לברר את האמת מן השקר? כמובן, המוח. המחשבה, כוח המחשבה והחוכמה של האדם, הוא המברר את האמת מן השקר. ועל זה אומר הזוהר, במחשבה או בחוכמה התבררו כולה. כוונה, כל הבירורים של האמת מן השקר, זה הכל בכוח החוכמה והמחשבה שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו. זה חלק אחד של עבודה. יש אבל, יש לנו היום עוד חלק של עבודה. וזה נקרא לברר את הטוב מהרע. הטוב מהרע זה לא כמו האמת מן השקר. זה שתי דברים שונים, הטוב מהרע והאמת מהשקר. ונסביר מה הכוונה. אמרנו, האמת מהשקר זה עבודה שכלית. יש פה נתון אמיתי, יש פה נתונים שקריים, אנחנו צריכים לברר מה האמת, מה השקר. לפני כמה חודשים, היה לי שיחה עם איזה איש עסקים. אז אמר לי, מה, קצת לרמות בעסקים, מה, יש פה משהו פסול? אמרתי לו, מה זאת אומרת? למה? איך אתה חושב שלא? הוא אומר לי, תראה, היום בלי לרמות, אי אפשר לקיים אותו עולם העסקים. אני לא יכול להיות איש עסקים בלי לרמות. וממילא אני חייב להביא פרנסה הביתה, ממילא, זה יוצא שזה האמת. אמרתי לו, התורה אומרת, וזה צריך ללמוד, יש חלק שלם בשולחן ערוך, נקרא חושן משפט, הלכות מסע ומתן, באמונה, צריך ללמוד את זה, לראות שזה אסור. אסור גם אם נדמה לך שתרוויח, זה לא יעזור, אין, זה לא יעזור שום דבר, אדם לא ירוויח מזה שהוא משקר, תרוויח באותו רגע, אבל גור אחר מחפר אבון, מה יקרה אחר כך, זה כמעט כל מה שקורה היום, אנשים מתמוטטים, הם לא יודעים שבגלל הנקודה הזאת, הם מתמוטטים, אז זה דוגמה לבירור האמת והשקר, אז אמרנו זה בירור שכלי, הבירור של הטוב והרע, מהרע, זה בירור אחר, זה בירור בלב, מה זאת אומרת? בלב יש עולם שלם, עולם, מה יש לנו בלב? רגש ותאוות. אז זה, היום, הבירור, המקום הכי קשה לברר זה, זה את עולם הלב שלנו. זאת אומרת, שאפילו שאדם יודע על דבר מסוים שהוא אמת, לא רק שהוא יודע, הוא יכול אפילו להעביר שיחות והרצאות ולעשות דוקטורט על זה. לדוגמה, על מה? על מה ניתן דוגמה הלכה למעשה? אדם יכול לכתוב סדרת ספרים, פשט, רמש, דרש, סוד, להסביר עד כמה מידת הכעס היא מידה מקולקלת. ומי שכועס נופל בכל מיני גיהנום, ומפסיד את כל השפע שלו, ומפסיד את הרוחניות שלו, ועוד ועוד, אפשר להאריך בזה. אפשר להאריך. הוא חיבר מאמר נפלא מאוד, אותו יהודי חיבר מאמר נפלא מאוד על עניין הכעס. שמעו, בעולם קראו את זה, אמרו לו, תשמע, אתה חייב לבוא לתת לנו הרצאה. ואת הרצאה על מה שחיברת. הוא בא, הוא מסר הרצאה, באו 700 איש, 700 איש, שעתיים וחצי הוא דיבר על העניין הזה של כמה מגונה, פסול, ורק האדם מפסיד ממידת הכעס. הוא הסביר את זה, וכולם היו מרותקים, הוא הסביר את זה כל כך בטוב טעם ובעומק, הכל אמת, כל מה שהוא אמר זה אמת, זה בירור אמת מן השקר. אתם יודעים, נספר לכם משהו, מה קרה רבע שעה אחרי השיעור? רבע שעה אחרי השיעור, בפרט ששיפחו אותו ואמרו לו, וכאלה דברים לא שמענו הרבה הרבה זמן, הוא הגיע הביתה, ואשתו, היא בדיוק, בדיוק שהוא מסר, היא הייתה אמורה לשמוע את זה,
בשידור חי את השיעור. מה הבעיה? הבעיה שיש כמה פוספוסים קטנים בבית. יש אחד בן שנתיים, אחד בן ארבע, ואחד בן שבע, ואחד בן תשע, והם עשו לה תוהו ובוהו כזה, שהיא כמעט טיפסה על הקירות מרוב מה שהם עשו לה, בדיוק כשהוא מסר את השיחה. איך שהוא נכנס הביתה, היא עכשיו איזה שיחה, איזה מידת כעס, היא לא יודעת שום דבר. ישר, היא באה, מי אשם בכל זה מה שקרה? ברור מי אשם הזה. דבר פשוט, מי ששת ימי בראשית נקבע, אם הבעל לא בבית והילדים מעצבנים את האישה, הבעל אשם. אם תשאלו מאיפה החוק הזה ירד, אני לא יודע, אבל יש כזה חוק בבריאה, יש כזה מושג. איך שנכנס הביתה, ישר היא מתיחה בו ומאשימה אותו. יש הרבה פעמים, אני לא יודע, אני לא רוצה להגיד דווקא לשון הרע על אותו יהודי, למרות שהוא אנונימי, אני לא רוצה להגיד עליו לשון הרע, אבל הרבה פעמים אנחנו באים חצי מלאכים, עברנו, היינו ברוחניות מאוד גבוהה, רק שמרו לנו כמה מילים שלא לפי כבודנו, והוא רחום יחפר עוון מה שאנחנו יכולים, יש מצבים יכולים לעשות בבית. זה, אמרתי למישהו, שאחד החסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו בדור האחרון זה, שיש הרבה כלים חד פעמיים. אחרת מי יודע מה היה הולך בבתים על הקירות עם הצלחות של פעם. הכל היה לשבר על הקירות בדור שלנו, מרוב הצבים. אז כמה שאדם יודע את האמת, שכעס זה מידה מגונה, אבל יכול מאוד להיות, והרבה פעמים אנחנו עומדים במצב הזה, ניסיון הכי קטן, ולא כדאי להיות בסביבה שלנו. לא כדאי להיות בסביבה שלנו. פתאום שכחנו בכלל את כל התורה, את כל האמת, ואנחנו, מה זה? מדוע? הרי אתה אמרת עכשיו, הסברת, למה מידת הכעס זה מידה לא טובה? עוד דוגמה, אדם יכול להעביר שיחת התחזקות נפלאה מאוד לשמירת העיניים, חצי שעה אחרי זה, השם ירחם, הוא יכול להסתכל על כל הרחוב, וזה הוא לא מסוגל לעמוד בזה. אז בוא נתבונן, למה? הרי אתה יודע שזה, אתה יודע שזה אמת, אמת לא לכעוס, אמת לשמור את העיניים. למה לא שמרת את העיניים? למה כעסת? מה הסיבה? פה אנחנו רואים שזה משהו אחר, זה לא משהו שכלי, זה משהו בלב. זה כוח בתוך הלב שלנו, שנקרא, היצרה שבתוך הלב שלנו, הוא שונה מהבירור הראשון. זה גם שאנחנו יודעים את האמת, הוא חוצפן כזה, הוא בכלל לא מתחשב בנו. הבן אדם עכשיו אומר, צריך לשמור את העיניים, 10 דקות אחרי זה, השם ירחם מה שהוא יכול לעשות עם העיניים שלו. אדם אומר, יודע את האמת. אסור לכעוס, הוא יכול לראות במישהו, 15 דקות אחרי זה. אז כל זה, מדוע? כי יש יצר רע שיושב בתוך הלב שלנו. זה נקרא בירור הטוב מהרע. הטוב יש בלב, ברגש, וגם בתאוות יש טוב, אבל יש רע. ובדור שלנו הוא נלחם איתנו בעוצמות מאוד גדולות בעולם הרגש ובעולם התאוות שלנו. הוא משגע אותנו יום ולילה. כמעט כל המחלות נפש שלנו היום זה מה שקורה בעולם הרגש. אדם רגיש ופגיע ומקנה ועצוב וכועס ומקפיד. השם הרמה, כל מה שעובר אלינו בתוך הלב שלנו. זה עולם הרגש השלילי. עולם הרגש החיובי זה אהבה, זה נתינה, זה חמלה, רחמנות, ערך אפיים, רצון לתת לזולת, לא לקבל וכן הלאה. זאת אומרת, יש רגש חיובי, יש רגש שלילי, יש גם תאווה חיובית, גרסה נפשי לתאווה, הגמרא אומרת, יש תאווה ללמוד תורה. לצערנו הרב, אנחנו כמעט רק שמענו שיש כזה דבר, על מה שנזכה פעם להרגיש את התאווה הזאת, אבל יש תאווה. אם אדם ירגיש את התאווה ללמוד תורה, אז הוא ירגיש שזה יותר חזק מכל התאוות של העולם הזה. למה? כי התענוג שיש בלימוד התורה, אם אדם מרגיש את זה, הוא כל כך גדול, שאדם ירוץ כל עוד רוחו בו כדי ללמוד. או יש גם תאווה גשמית שהיא מצווה. למשל, צריך אדם להיכנס לשבת תאב, כדי שיוכל את סעודת שבת מתוך תענוג רוחני, אמיתי, גם תענוג גשמי, זה מצווה. אז זאת אומרת שבעולם הרגש שלנו, בעולם הלב שלנו, יש טוב ויש רע. זה נקרא בירור הטוב מהרע. בירור הטוב מהרע, פירוש הדבר, להאיר בתוך הלב שלנו את המידות הטובות, את הרגשות הטובים, את השמחה, את האהבה, את הנתינה, את הרחמנות, ולהרחיק מתוך הלב שלנו את הכעס, את ההקפדה וכן הלאה. אם נתבונן, תשימו לב, זה שתי מיני עבודות שונים. הם קשורים זה בזה, ודאי, אבל זה שתי מיני עבודות שונים. יש עבודה שכלית, יש עבודה בלב. בעומק הלב שלנו יש עבודה לברר את הטוב מהרע שבתוך הלב שלנו. זה למעשה שתי מיני עבודה שיש לנו. שתי מיני עבודה האלה
הם עצמם נמשכים משני, מהמחלוקת של רבי יהושע ורבי אליעזר. מדוע? מכיוון שבירור האמת מהשקר נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו בבריאת העולם. ביום הרביעי. זה בעומק הדבר. האור, הקדוש ברוך הוא גנז את האור. אז זה האור הגנוז. של שלושה ימים הראשונים של בריאת העולם, ביום האלוקים יהיה אור ויהי אור, אז הוא גנז אותו. שמה אין טעות. כשבאור הגנוז רואים את האמת מבוררת ומוחלטת. זה האור הגנוז. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא גנז את האור ביום הרביעי ותלה את המאורות, זה הכל פעולות רוחניות. מה הפעולה הזאת הרוחנית עשתה? הסתירה את האמת. זאת אומרת שכבר לא פשוט לראות את האמת, אפשר לטעות. יש הסתרה בבריאה, אבל מה ההסתרה שיש בבריאה? מה ההסתרה שיש בבריאה? הסתרה שכלית. הסתרה שכלית, מה בדיוק הקדוש ברוך הוא מתכוון? לכן גם אנחנו רואים שגם למלאכים יש את ההסתרה הזאת גם עכשיו. המלאכים אין להם בחירה של בן אדם. מלאך לא ירצה ולא יעשה לעולם דבר נגד רצון הקדוש ברוך הוא. אבל מלאך יכול לטעות מה הקדוש ברוך הוא רוצה. ויש הרבה סיפורים בגמרא שמלאכים טעו ברצון של הקדוש ברוך הוא. לדוגמה, סיפור מאוד ידוע, שאלישע בן נבויה, שהיה אחד מארבעה שיחסו לפרדס, נכנס להיכל של כיסא הכבוד בעולם היצירה, עולם המלאכים, והמלאך מתת לא קם לכבודו. והמלאכים צריכים לקום לפני תלמיד חכם. זה כך כתוב. הגמרא אומרת, אחר כך בגלל זה הוא טע. אלישע בן נבויה בעצמו, בגלל זה הוא כפר. בגלל שהוא לא קם לפניו מלאך מתת. אבל אומרת הגמרא, למה הוא באמת לא קם המלאך מתת? הרי אין כזה דבר שהמלאך מתת לא רוצה לעשות את האמת. הוא רק רוצה לעשות את האמת. למה לא קמת? כי באותו, והוא נענש על זה. אומרת הגמרא, הוא נענש. 60 פולסי דנורה. זה עונש בעולם המלאכים. אנחנו לא מבינים את זה. אבל הגמרא אומרת על כמה מלאכים שנענשו. אמר גבריאל, אומרת על אליהו הנביא. עשו טעות. אז יש בית דין, נענשים על זה. זה סיפורים שמובא בגמרא. אומרת הגמרא, מדוע המלאך מתת באמת לא קם? למה באמת לא קמת לפני אלישע בן נבויה שהוא נכנס? מכיוון שמלאך מתת הוא רושם את הזכויות של עם ישראל, לכן יש לו רשות לשבת, הוא חשב, הוא הבין שאם אני רושם עכשיו את זכויות עם ישראל, אני לא צריך לקום לפני אלישע בן נבויה. זאת אומרת, זו הייתה טעות. זה לא היה דבר חלילה לעשות משהו נגד רצון השם. הוא הבין שזה ככה צריך להתנהג. זה, איזה בירור זה? זה הבירור הראשון של האמת מן השקר. וזה נעשה בעצם בעולם, כבר שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, והגביר את זה שהוא אמר לה לבנה, לכי ומעטי את עצמך. זה גרם את כל האפשרות הזאת. כאשר נברא אדם הראשון, אדם וחווה נבראו, איזה הסתרה הייתה לאדם הראשון? לברר טוב מרע לא היה לו, כי לא היה לו יצר הרע. היה לו רק את העבודה של לברר את הטוב מן הרע. את העבודה השכלית. לכן, אם כך, אם היה לו עבודה שכלית לברר את הטוב מן הרע, אז אם כך, למה עברת על ציווי השם? וכי, הקדוש ברוך אמר לך, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. איזה ספק יש לך? מילא, אם זה לא דבר שנאמר במפורש, יש לך ספק, אנחנו מבינים. אבל אם הקדוש ברוך אמר לך במפורש, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו, איזה ספק יש לך? איזה ספק היה לאדם הראשון? למה התעורר בכלל ספק אצל אדם הראשון? ואנחנו נשים לב, הוא באמת עבר על ציווי השם ואכל מעץ הדעת טוב ורע. מדוע בכלל הוא הגיע למצב הזה? הרי לא היה לו יצר הרע לעשות כנגד רצון השם. זה התעורר אחר כך, אבל לפני זה לא היה. לכן כתוב בספרים, כמה ספרים מביאים את זה, שבאמת לאדם וחווה הייתה שאלה מה האמת לעשות. האם לאכול מעץ הדעת או לא לאכול מעץ הדעת? מה זאת אומרת? למה שיהיה לכם שאלה, אבל זה עבירה? אמרו לכם לא לאכול. למה שיהיה לך בכלל איזושהי סברה כן לאכול? אלא, אדם וחווה היו כל כך חכמים, וראו כל כך את העולמות, ומסוף העולם ועד קצהו. יש ספר של המגיד מקוזניץ, נר ישראל, בשתי ספרים אומרים, נר ישראל ואוהב ישראל, אומר המגיד מקוזניץ דבר נורא, חווה באה וטענה לפני האדם הראשון. אתם יודעים מה היא טענה לפניו? היא אמרה לו, נכון, הקדוש ברוך הוא אמר לנו לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אתה יודע למה הוא אמר לנו לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע? כי אם נאכל מעץ הדעת טוב ורע, נגביר בבריאה עוד הסתרה ועוד העלמה. תהיה תוספת של העלמה. איזה עוד הסתרה תהיה? יהיה לנו עבודה יותר קשה לעבוד אותו. איזה עוד עבודה יותר קשה? לברר את הטוב מהרע.
יהיה לנו יצר הרע. אנחנו, אם נאכל מיצר הדעת טוב ורע, נעבוד אותו עם יצר הרע. זה מסירות נפש יותר גדולה. יהיה לנו בלב התנגדות לרצון הקדוש ברוך הוא. השאלה של אדם וחווה הייתה, האם זה אמת או לא אמת? לכאורה, בוא נשאל את השאלה. אבל הקדוש ברוך אמר לכם לא לאכול, למה יש לכם בכלל אב האמינה שזה יהיה אמת? זה עומק דברי הנחש שדיבר עם חווה. עומק דברי הנחש אומר לה, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. רש"י אומר, מה זה הייתם כאלוקים יודעי טוב ורע? בוראי עולמות, אתם תבראו עולמות. וכי אם מישהו מהדור שלנו, ילד בן 12-13, יבוא אליו היצרה ויגיד לו, תשמע, אם תעשה עבירה, אתה תהיה כמו הקדוש ברוך הוא. מישהו יקשיב לה? מישהו יקשיב ליצרה כזה? בחור צעיר לא יקשיב ליצרה כזה, לא צריך להיות גאון גדול. איך אדם וחווה קיבלו את הטענה של הנחש? מה הנחש טען? הוא טען עמוק עמוק מאוד. הוא אמר להם, אם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, תהיו בורא עולמות. מה זאת אומרת תהיו בורא עולמות? אתם תבראו עוד העלמות ועוד הסתרות. ובאמת באמת תוכלו לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר במסירות נפש. והוא רוצה את זה ממכם, רק הוא לא אמר לכם. למה? כי זה עבודה של מסירות נפש. על מסירות נפש אומר רבנו, לא מצווים את הבן אדם. זאת אומרת שבכלל זה היה שאלה שכלית. כי עדיין עוד לא היה רע בלב. לפני העץ הדעת טוב ורע לא היה רע בלב. זה היה שאלה שכלית לגמרי. לכן הקדוש ברוך הוא, לכן אדם וחווה, הם בחרו לאכול מעץ הדעת טוב ורע כדי להגביר ולהוסיף עוד בירור שלם. ומהו? לברר את הטוב מן הרע. זאת אומרת שכל העולמות ירדו. כדי לברר את טוב מהרע, הם היו בגן עדן. גן עדן זה בעולם רוחני שנקרא עולם היצירה. הגוף שלהם היה רוחני. במקום, יש לנו היום, והיה להם כותנות אור בעין, היה להם כותנות אור באלף. לאדם וחווה. הם היו רוחניים לגמרי, הם היו בגן עדן. לכן היה להם עבודה בגן עדן, אבל לברר את הטוב לברר את האמת מן השקר. ברגע שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, מיד הם קיבלו על עצמם, והם אמנם יש כתוב בספרים שהם לא תיארו לעצמם עד כמה הירידה תהיה גדולה. יש כאלה שאומרים את זה ככה, שהם לא תיארו שתהיה כזאת ירידה גדולה. אבל ברגע שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, אז בעצם הם הוסיפו עוד בירור שלם בבריאה. מה הבירור השלם בבריאה? לברר טוב מרע. והטוב מהרע זה בלב, בלב הגשמי, זה תאוות, זה מידות, קיבלו גוף גשמי, ירדו לעולם העשייה. ואז בעצם אנחנו פה, עכשיו אנחנו נמצאים פה, זה נכון לעכשיו, חולון תפשינאין תת. אנחנו מבררים עדיין 5,779 שנים את הטוב מהרע של האדם הראשון. עכשיו נבין בעצם את עומק המחלוקת של רבי אליעזר ורבי יהושע בעוד רובד. רבי יהושע אומר, עיקר שהעולם נברא בניסן, זה יום רביעי של בריאת העולם, זה תליית המאורות, זה ההסתרה שעשה הקדוש ברוך הוא. אומר רבי יהושע, אני משורש נשמתי רואה שעיקר העבודה של האדם זה לברר את האמת מהשקר. עכשיו כל אדם צריך לברר את שתי הבחינות האלה. רק רבי יהושע, שהוא בחינת הצדיק, הוא אומר, אני רואה איך שעיקר העבודה זה לברר את האמת מן השקר. רבי אליעזר, שכמו שאמרנו שבוע שעבר, ששורש לשמתו זה שורש הבעלי תשובה. רבי אליעזר הוא בשורש התשובה שבבריאה. הוא אומר, אני רואה שעיקר העבודה זה בירור הטוב מן הרע. עכשיו, אם נשאל בעצם, למה בכלל שיהיה אבא אמינה? או למה שיהיה סברה להוסיף עוד הסתרה ועוד עלמה שיהיה טוב מן הרע? למה בכלל הנחש בא וטען לפניהם, אתם תהיו בורא עולמות, אתם תוסיפו עוד הסתרות עוד העלמות. מה טוב בזה? מה טוב בזה שמוסיפים עוד הסתרות ועוד העלמות? הנחש אמר להם, כתוב, וירא אלוקים והנה טוב מאוד, טוב מאוד זהו הסמך מהם, הלך המוות. המאוד זה הולך על הסמך מהם. ככה המדרש אומר, המדרש רבה אומר את הנקודה הזאת. אומר הנחש אמר להם, הוא הטוב מאוד. הוא אומר להם, תדעו לכם, ככל שיש הסתרה יותר גדולה, ועובדים את הקדוש ברוך הוא, מההסתרה ומהעלמה יותר גדולה, באמת פועלים תיקונים, ועולמות שכר הרבה הרבה יותר עליונים. עכשיו יבראו, אתם תרדו להסתרה של טוב ורע, אתם תגבירו את הרע בתוך הלב שלכם, אבל תדעו לכם,
שלאחר כך, אחרי כל הבירור הזה, כל עולמות השכר יהיו גדולים לאין שיעור ממה שהיה אם לא תרדו להסתרה הזאת. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה, הוא צודק או לא צודק? משיח יגיד לנו את התוצאה, את התשובה לזה. עד היום אנחנו לא יודעים באמת מה התשובה. כי בפשטות הוא צודק, בפשט של הדברים הוא צודק. הירידה היא גורמת, בעצם, כשאדם נלחם מתוך הירידה, אז הוא מגיע למקום יותר גבוה. ואם אדם לא נלחם, אז הצדיק יעזור לו להילחם. אז בסופו של דבר כולנו נלחם. כי כל עם ישראל בסופו של דבר יגיע לתיקון. רק השאלה איך. אז ברגע שנגיע לתיקון, בגלל שירדנו לכזה ריחוק, אז הקרבה והשכר והתענוג להיות עם הקדוש ברוך הוא יהיה הרבה יותר גדולים. לכן אי אפשר לפסול את הטענה של הנחש. אבל מצד שני אסור לנו גם להסכים איתה. אסור לנו להסכים איתה. משיח יסדר לנו ביוק תמה, לדעת מה הולך פה. מה רבי אליעזר אומר? רבי אליעזר אומר, עיקר העבודה, צריך לדעת, עיקר העבודה, עיקר תיקון העולמות, זה חודש תשרי, זה הבירור של חטא אדם הראשון. לתקן עכשיו את חטא אדם הראשון, בירור הטוב מן הרע, עבודת הלב. ואילו רבי יהושע אומר, עיקר העבודה זה בירור הטוב מן הרע. עכשיו, כשנתבונן, אם אנחנו נתבונן, למעשה, יש פה עכשיו אמרנו שתי עבודות. יש פה עבודה שכלית, האמת מהשקר. יש פה עבודה רגשית, עבודה של לב, שזה בירור הטוב מהרע בלב. כדי לעזור לנו, הקדוש ברוך הוא הרי עשה הכל כדי לעזור לנו. כדי לעזור לנו, מה הקדוש ברוך הוא עושה בשביל לעזור לנו לברר את האמת מן השקר? באיזה דרך הוא עוזר לנו לברר את זה? היסוד של זה, מה היסוד של בירור האמת מן השקר? תורת אמת נתן לנו. התורה זה היסוד. היסוד של כל בירור האמת זה התורה. אבל מכיוון שכל דור ודור, הכל הבריאה משתנית, והנשמות משתנות, והניסיונות משתנים, מה צריך שיהיה כל הזמן חידוש בדברי תורה? התורה מתחדשת. אנחנו צריכים שכל הזמן התורה תתחדש לנו, כדי שהיא תדבר, תעזור לנו לברר במקום שבו אנחנו נמצאים. בדור שלנו יש ספרים קדומים. ספרים קדושים מאוד מאוד, מפי השכינה נאמרו, אבל זה לפני 300 שנה, 400 שנה. אנחנו, בדור שלנו, נפתחו את הספרים האלה, לא נמצא ידיים ורגליים. אומר רבנו, אריה קדוש, אדם חילל פעם אחת שבת, 84 תעניות. מה נעשה בדור שלנו? צריך כבר להתחייב על עוד 4 גלגולים, רק בשביל להשלים את התעניות של חילול שבת. לא, ספק אם נספיק. זה לא, אנחנו לא יכולים לעבוד ככה את הקדוש ברוך הוא. גם אין לנו כוחות הנפש לעבוד בצורה כזאת. לכן התורה מתחדשת לפי המציאות של הדור. ואז מתגלים בעצם דרכים חדשות. השגות חדשות, הבנות חדשות, עצות חדשות. הכל זה מהתורה. התורה היא אחת והיא נצחית. אבל התורה בעצמה כל פעם מתגלה בעוד רובד, בעוד עומק, בעוד מה? מלבוש. זה הסוד, זה מה שרבנו אומר, שהחמה עושה מלבוש ללבנה, כי הלבנה זה נשמות ישראל, זה הגלות שלנו. לכי ומעטי את עצמך, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, לכו ומעטו את עצמכם. מה זה לכו ומעטו את עצמכם? קבלו על עצמכם את הבירור של, את כל הבירורים של הבריאה, לנו, לנשמות ישראל, כי אנחנו המבררים. הגויים לא יכולים לברר, הם תלויים בנו. יש להם שבע מצוות, יש להם מה לעשות בעולם, אבל באמת הם חייבים לקבל מאיתנו. הבעיה זה לא, השמה זה לא כלפי הגויים, הבעיה זה אנחנו. כי אם מציאות תצא תורה או דבר השם מירושלים, אנחנו צריכים לקיים את זה. אז הבירור, כדי לעזור לנו לברר את האמת מן השקר, כל הזמן התורה צריכה להתחדש על ידי סייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא מחדש לצדיקים, שבכל דור ודור הוא מחדש להם את התורה. לכן אנחנו רואים, הגיע הזמן לגלות סודות התורה, רבי שמעון בר יוחאי, עיר וקדיש משמיא אנכי. אחר כך עברו מאות שנים, רבנו הארי, והבעל שם טוב, ורבנו, והרמח"ל, ועוד צדיקים, שכל פעם חידשו לנו עוד הבנות ועוד דרכים בתורה. זה מה שרבנו אומר בסיפור, הסוד שהחמה עושה מלבוש ללבנה. החמה עושה מלבוש ללבנה, זה, החמה זה אור השכל. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שהחמה זה אור השכל, אור הצדיקים, אור השכל. עושה מלבוש ללבנה, לנשמות ישראל, עוד השגות ועוד הבנות לנשמות ישראל, כדי שידעו איך להתנהג פה בעולם הזה. זה המלבוש, זה המלבוש שעושה חמה ללבנה. אבל מה זה הניגון? מה זה הניגון שהחיות מנגמות לכבוד המלבוש? תודה.
יש שיחה בספר חיים מוהר"ן, רבנו אומר שלכל תורה יש את הניגון שלה. ורבנו אמר בלשון הזאת, ואם הייתי מגלה את הניגונים של התורות שלי, הייתה מתבטלת הבחירה בעולם. מה הכוונה? רבנו אומר, לכל תורה שיורדת לעולם, כל מלבוש יש לו ניגון. יש לו ניגון מיוחד משלו. והמלבוש הזה, הניגון הזה, אם, רבנו אמר, אם הניגונים של התורות שלי היו מתגלים בעולם, כבר לא הייתה בחירה. כולם היו רצים אחרי הקדוש ברוך הוא. האמת הייתה מתגלית. רבנו אומר, אני יודע שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתהיה גאולה, לכן הסתרתי את הניגונים. לכן רבנו לא גילה את הניגונים. בואו ננסה להבין קצת בעומק מהו עניין הניגון. מה זה העניין של הניגון שרבנו אמר שצריך להיות, לכל תורה יש ניגון. כשאנחנו אומרים חידושי תורה, המלבושים שהחמה עושה ללבנה, בואו נשאל את השאלה, איפה זה מתקבל באדם? איפה זה פועל בתוכנו? כשאדם שומע חידוש תורה, איזה חלק באדם עכשיו קיבל את החידוש תורה? כמובן, המחשבה, החוכמה, השכל, המוח, הוא מקבל את חידושי התורה. ולכן זה עוזר לנו לברר את האמת מן השקר, שזה הרובד הראשון. אבל אמרנו קודם, כמה שאדם מקבל חידושי תורה, כמה שאדם יודע, עדיין מה עוד יכול להיות מאוד? שהלב עדיין שקוע באהבות העולם הזה, או במידות לא טובות של העולם הזה. למה? כי יש הבדל בין המוח ללב, שתי רשויות. על זה הייתה הכפירה, שתי רשויות, זה מוח ולב. הלב זה מציאות בפני עצמה. אומר רבנו, כדי להוציא את הלב מאהבות העולם הזה, הצבויות העולם הזה, הקפדות של העולם הזה, צריך אור מיוחד שפועל, איפה הוא פועל? אם זה אור, השגה שכלית, אז היא פועלת בשכל, אבל איך היא תפעל בלב? צריך אור מיוחד שיגיע אל הלב. איזה אור מגיע ללב של האדם? אור הניגונים. הניגונים, כל השורש של הניגון, זה אור מיוחד שמגיע ללב של האדם. אפשר, כל אחד מאיתנו יכול לראות, לפעמים עובר על האדם איזה מצב רוח לא טוב, עבר עליו משהו, והרבה פעמים קורה מצב שפתאום האדם שומע איזה ניגון שהוא אוהב, זה פלא. אני הרבה פעמים שמתי לב לזה, זה פלא. זה פחות מעשירית השנייה, המציאות של האדם משתנית לגמרי. לא, אני לא אומר שזה תמיד קורה, אבל הרבה פעמים זה קורה. שהאדם היה באיזה, היה לו איזה מצב רוח, היית עכשיו מסביר לו למה הוא לא צריך להיות במצב רוח לא טוב, היית יכול שנה לדבר איתו. הוא היה נשאר כזה כבד, מריר. אבל פתאום הוא שמע איזה ניגון, הוא שמע איזה ניגון, ובפרט איזה, בדיוק זה הגיע ברגע נכון, וזה ניגון שהוא אוהב, זה פלא. תוך פחות משנייה, כל המציאות הנפשית של האדם השתנתה ברגע אחד. האדם נמצא ברגע אחד במקום אחר לגמרי. למה? מה הסיבה? אבל הסברנו לו שהוא לא צריך להיות עצוב, והכל בסדר, והכל לטובה, ואמרנו לו שרבי עקיבא אומר, כל מה דוד רחמנא לטב עביד, לא עזר כלום. למה הניגון עזר? מכיוון שהעצבות, המרירות, זה היה בלב. שאמרנו לו, למה הוא לא צריך להיות עצוב, לאיפה דיברנו? דיברנו למוח שלו, לשכל שלו, לעולם המחשבה שלו. לא דיברנו לעולם הרגש שלו. הניגון, כל המושג ניגון, כל המהות של הניגון, לכן הוא עולם מאוד גבוה, עולם הניגון, ישר פועל בלב האדם. זה מה שרבנו אומר, שכל פעם שהחמה עושה מלבוש ללבנה, זאת אומרת, מתגלים השגות חדשות, החיות עושים ניגון, ניגון לכבוד המלבוש. מה זה הניגון הזה של לכבוד המלבוש? זה סוד הניגונים שיש לכל תורה. המשיח צדקנו יגלה לנו כאלה תורות, אבל רבנו אמר, ביני ובין משיח יש חילוק אחד, שאני, לי עדיין לא מקשיבים, למשיח יקשיבו. למה יקשיבו למשיח ולרבנו לא יקשיבו? למה? מדוע? כי רבנו לא גילה את הניגונים של התורות שלו. ברגע שהתגלו הניגונים של התורות של משיח צדקנו, לא יהיה, זה לא יהיה עכשיו, לא יצטרכו לשכנע מישהו. קודם כל, ודאי זה יהיה תורת אמת. ודאי שזה יהיה תורת אמת. אבל אף אחד לא יצטרך ראיות. אתם יודעים למה? כי ברגע שהתגלה הניגון, התגלה בלב האדם כזה עושר, כזה שמחה, כזה אהבת השם, האדם יעזוב את הכל, ירוץ אחרי הניגון ואחרי התורה הזאת. כי זה יותר גדול מכל מציאות העולם. אם הניגון הזה יהיה בירושלים, הוא ירוץ לירושלים. עם הדבר תורה הזה, כי זה יהיה שם, בבית המקדש, כולם ירוצו, למה כולם ירוצו לבית המקדש? כי ישמעו את הניגונים שמגיעים מבית המקדש, ואת ההשגות. לכן אומר רבנו, רבנו אומר, בשעה שהחמה עושה מלבוש חדש ללבנה, אז החמה עושה ללבנה, מגלה לנשמות ישראל שכל חדש, מיד החיות של היער. מה זה החיות של היער? זה כל החיות של הפרדינים.
זה כל הקטנות שעברנו, פתאום הכל מתהפך להיות הניגונים של התורות שהתגלו לעתיד לבוא. ואז בעצם אנחנו נגלה את האור ואת השמחת הלב שיש בכל התורות. איך זה קשור בעצם אלינו? איך זה קשור למצבים שעברנו? איך זה קשור למשברים שעברנו? ואז כל המשברים בעצם תחת שבר גאון, והכל התהפך להיות השמחה הכי גדולה בבריאה, כל אחד מה שהוא עבר בחייו. וכל הגלגולים והאהבה הכל התהפך להיות, זה מה שרבנו אומר, לכן המלבוש שהחמה עושה ללבנה, זה כנגד בירור של רבי יהושע, האמת מן השקר, שזה בירור שכלי. ואילו הניגונים שחיות היער עושים, שאין תענוג יותר גדול ממנו, זה כנגד הבירור של רבי אליעזר, שאומר הבירור של בלב של הטוב מן הרע. כי השכל פועל, ההשגות החדשות פועלות כנגד הבירור של האמת בין השקר, והניגונים זה שמחת הלב, זה אהבה, עירת השם, הדבקות, האור של הקדוש ברוך הוא, שמאיר לנו בלב, זה הניגון של חיות היער, זה פועל כנגד הבירור של הטוב מן הרע של חטא אדם הראשון. יוצא מכאן דבר נפלא. זה מה שהנחש אמר לחווה, וחווה שכנעת אדם. אם אתם תבחרו בעץ שטה טוב ורע, אז באמת אתם תרדו, אבל מהירידה הזאת תתפך להיות עלייה יותר גדולה. לפי זה, מה זה העלייה יותר גדולה? שהתגלו ניגונים של משברים. הניגונים של המשברים של העולם הזה, שהתגלו עם התורות של משיח, שזה יהיה תורות של גאולה, ואז יראו וינשמו גם את השמחה ואת הניגון בתוך הלב של אין עוד מלבדו ואיך הכל לטובה, זה למעשה התוספת שהנחש טען לחווה, כדאי לכם איזה, כדאי לכם לאכול, כדי לשמוע את הניגונים האלה לעתיד לבוא. כי התוספת בעצם, כתוצאה מהחטא, זה היא לא היה רק בריאת המאורות, ברור של הטוב מן הרע, של האמת מן השקר, אז היה את כל המלבושים שהחמה עושה ללבנה, היה עולמות של השגות, גם בזה יש שמחה גדולה. אבל העומק של הניגונים שבאים מתוך להפוך את כל משברי העולם הזה, כל משברי החיים, להפוך את זה לניגון, זה לא היה. וזה הנחש טען לחווה. וזה חווה, היא אוהבת ניגונים, אז היא ישר באה ואמרה לאדם הראשון, תאכל. הוא התחיל להסתפק, כי הוא יותר שכלי, באופן טבעי. הבעל יותר שכלי מהאישה. הוא התחיל להסתפק, היא ראתה שהוא לא מבין, והרי כתוב, היא אמרה לו, הרי כתוב שבינה יתרה ניתנה לאנשים, אתה לא מבין? לקחה עץ, כתוב בעל התורים אומר, לקחה ענף מעץ הדעת טוב ורע, נתנה לו מכות ואמרה לו תאכל, על אפך ועל חמתך תאכל. הוא אמר, תשמע, מה אני אעשה? עכשיו נבראנו, עכשיו אני כבר אעשה בעיות של שלום בית, מה, אני אתן לה גט? אין לו דישה בעולם, עוד לא הספקתי להוליד ילדים, כבר יהיה גט, אני חייב איזה, חייב בשביל שלום בית לאכול. אמרנו את זה בבדיחות על זה. אז על כל פנים, אדם וחווה, הם באמת, הם ירדו לבירור הטוב מהרע, וזה סוד הניגונים. זה הסוד, ולכן רבנו אומר, ותענוגים כאלה, כל העולם כולו כעין נחשב כנגדם. הניגונים, שהם מתהפכים לראות שבעצם משברי הלב שלנו, ניסיונות הלב שלנו, המלחמות, התאוות, המידות, כל מה שנלחמנו, הכל הופך להיות ניגון. מזה גם נתחזק לראות שאדם, כולנו עכשיו נמצאים בתוך הבירור הזה. היום אין אדם שלא נמצא בתוך הבירור הזה. כל העולם עובר עכשיו, בכל מקום בעולם עכשיו עוברים את זה. דיברתי עם מישהו מחוץ לארץ, אומר לי, אתה לא יודע, אתה יודע מה הולך פה בבירור עולם הרגש? אז כולנו עוברים את זה, אבל נזכור שאדם עובר את המלחמות, את המידות, התאוות, הבלבולים, הכל זורם לו בתוך הלב, מה עושה פנייה אחת לקדוש ברוך הוא בתוך המלחמה הזאת? פנייה אחת שאדם צועק לקדוש ברוך הוא בתוך כל זה, אבא תעזור לי, הכל הופך את כל המלחמה לניגון המופלא הזה. אם היינו שומעים, אם היה לנו עשירית השנייה לשמוע את הניגון הזה, אתם יודעים מה היינו עושים מעכשיו עד 120 שנה? רק הולכים ומדברים לקדוש ברוך הוא ורק צועקים אליו. היינו רואים למה זה מתהפך. ולא רק שזה הצעקה עצמה, אלא גם הצעקה פועלת שכל המשבר יתהפך להיות ניגון נפלא. יש דוגמה מאוד יפה לדבר הזה. כתוב בתהילים, דוד המלך אמר, כל המזמורי תהילים זה שורש של כל עולם הניגון. לכן הלווים היו מנגנים את זה. אדם היה שומע את ניגוני הלווים, היה אף באוויר. היו בבית המקדש, מתי שהיה זמן של מנגנים הלווים, אז היו נותנים לכל בן אדם שנכנס לעזרת ישראל כנפיים, כי עכשיו הוא מתחיל להתעופף.
רק לשמוע את הניגונים של הלווים. אז הכל זה נבנה על המזמורי תהילים. אז כתוב בתהילים, ואני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. זה פסוק הידוע בתהילים. דוד המלך, על מה הוא אמר את הפסוק הזה, ואני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. דוד המלך, בשעה שהוא, פעם אחת שהוא ברח משאול, ברח לגבעה, שזה היה דרומית לחברון, ושאול כיתר אותו. עם 3,000 לוחמים, דוד היה לבד. אז היה שעה לפני עלות השחר. שאול אמר, לא נעלה על הגבעה, אנחנו חכים, קצת אור, עולים והורגים אותו במקום. אין פה עכשיו בית דין, מלך דן יחידי, אני דן אותו יחידי, מורד במלכות, עולים על הגבעה והורגים את דוד המלך. דוד המלך ראה את כל זה והבין את זה, שהם מחכים לאור לעלות ולהרוג אותו. דוד המלך אמר, ואני אמרתי בחופזי, ואני אמרתי בשעה שברחתי משאול שם על הגבעה הזאת, זה, כמדומני זה נקרא, אם אני לא טועה, גבעת הקהילה, כן, בקהילה זה קוף עין יוד למד ה, שם של מקום, דרומית לחברון. אז הוא אמר דוד המלך, ואני אמרתי בחופזי, בשעה שברחתי משאול, ראיתי את המוות מול העיניים, אמרתי כל האדם כוזב. מה הכוונה? מה זה הכוונה כל האדם כוזב? האדם, מי זה האדם באותו הדור? שמואל הנביא. לא היה נביא גדול, חוץ במשה רבנו לא היה שום נביא שהיה כל כך גדול במעלה כמו שמואל הנביא. ואני אמרתי בחופזי שראיתי שאני הולך למות, שהולכים להרוג אותי, אמרתי בחופזי כל האדם, שמואל הנביא כוזב. למה הוא כוזב? כי הוא אמר שאני אהיה מלך. הנה עכשיו הורגים אותי ואני לא אהיה מלך. בשעת הבריחה הזאת אמרתי אפילו שמואל הנביא, האדם שבדור, הצדיק האמת, גם הוא כוזב. זה דוד המלך אומר, אמרתי את זה בשעה שברחתי. עכשיו, אחר כך מה שקרה, הודיעו לשאול שפלישתים הגיעו לתקוף את הערים של ישראל, הוא היה חייב לעזוב את זה במהירות, היה פיקוח נפש, עזב את דוד ודוד ניצל. עכשיו בוא נחשוב רגע, האם אנחנו יכולים ללמד זכות על דוד המלך, שהוא אמר כזה דבר? אז שימו לב, זה לא פשוט, הוא אמר על הצדיק האמת, ודוד הכיר אותו אישית, והוא יודע מי זה שמואל הנביא, הוא יודע את מעלתו, אז האם אנחנו יכולים ללמוד, אפשר ללמד עליו, אפשר לעשות ריש פי בית על דוד המלך? מה? לא, במקרה הזה, אני רוצה להתמקד דווקא במקרה הזה. בפשטות, ודאי, סכן. אחרי הכל, הוא ראה את המוות מול העיניים. דוד המלך ראה, הנה הולכים להרוג אותי. הוא ראה את המוות מול העיניים. נו, בן אדם, בטבעו, נכנס ללחץ. נכון, דוד זה מלכה משיחה, זה שורש הצדיקים, אבל גם הוא בן אדם. בעולם הזה הוא היה בן אדם, עם הניסיונות שלה, לכן מלמדים עליו זכות, נכון? אנחנו מוצאים נקודה טובה בדוד המלך, שטעה ואמר, ואני אמרתי בחופזי כל אדם כזה. אמרת שטות, טעית, אבל אנחנו מבינים אותך. באמת, אפשר לעשות ריש פי בית על דוד המלך. עד כאן זה מובן, אבל יש קושיה עצומה. טעית, דוד, אתה טעית בזה? טעית בזה, נכון? אמרת שטות, חשבת, אבל אני אמרת שטויות באותו רגע. התחת דברים על הצדיק, תגיד בסדר, אין בעיה, אנחנו מוכלים, סולחים לך בלב שלם. אבל למה כתבת את זה בתהילים? מה זה תהילים? שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. מה אתה מכניס את הירידות שלך, את הטעויות שלך, מה אתה מכניס בתוך התהילים? לא, בעומק הדבר, זה גדולתו של דוד המלך. שידע שאפילו המשברים, ואפילו הטעויות, ואפילו השטויות שאמרתי, גם זה מתהפך להיות שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. וזה סוד הניגון שמתגלה במלבוש החדש. שגם הטעויות שלנו, גם השטויות שאנחנו עושים, למה? למה שטעות ושטות תהיה בעצם ניגון לקדוש ברוך הוא? כי האדם בעולם הזה, עם כל כך הרבה יצרה, עם כל כך הרבה קליפות, עם כל כך הרבה התאיות שמתאים אותנו, בוודאי שאנחנו נטעה. ואם אדם קם מתוך הטעות שלו, או רק מעלה את זה למעלה, מיד זה מתהפך להיות שירות ותשברות גם הטעויות שלנו. כי זה מובן שנטעה. כי אי אפשר שלא לטעות בעולם הזה. כי זה עולם שכל שנייה יש פה איזה שקר אחר, פיתוי אחר, שיגעון אחר. אז איך לא נטעה בתוך זה? אז מה קרה? אז טעינו. אבל באותו רגע שאדם לוקח את זה, ומרים את העיניים למעלה וצועק לקדוש ברוך הוא, אז הוא לוקח את כל הטעות, את כל השקר, את כל השיגעון, את כל התאווה, ומעלה את זה למעלה. זה מתהפך להיות ניגונים. ובאמת מעלת הניגונים שבאים מהמקום הזה גדולים לאין שיעור מכל התענוגים וכל מה שעתיד להתגלות. וכל הנצח נצחים בנוי על ההתהפכות הזאת.
מיגון והנחה לניגונים כאלה, לניגונים כאלה נפלאים. לכן אומר אור החיים הקדוש, הזכרנו את זה לפני כמה חודשים, בשעה שבפרשת קורח, אומר אור החיים הקדוש, שמשה רבנו התפלל על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא לא יעניש את עם ישראל. אז הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחדה ועל כל העדה תקצוף, הוא רצה להמתיק את הדין מעל עם ישראל, קורח טעה ואנשיו טעו, אז מה, עכשיו תשמיד את עם ישראל חס ושלום? הוא רצה, הוא המתיק את הדין מעל עם ישראל. שואל אור החיים הקדוש, זה אני מבין, משה רבנו הסנגור, הרחמן ואוהב ישראל, זה בסדר. אבל מדוע משה רבנו פנה פה בתפילה הזאת אל הקדוש ברוך הוא, בתואר הזה, אל אלוקי הרוחות לכל בשר? מה העריכות הזאת? למה הוא לא אמר לו? אלוקים, השם, קדוש ברוך הוא, אל, רחם עליהם, האיש אחד, למה העריכות הזאת, אל אלוקי הרוחות לכל בשר? מדוע העריך פה? אומר אור החיים הקדוש, זה אחד מהפירושים הכי נפלאים של אור החיים הקדוש, הפירוש הזה. הוא אומר, משה רבנו ידע את אהבתו ותאהבתו של הקדוש ברוך הוא. ומה אהבתו ותאהבתו של הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, ויש לו דרגות, הלשון והלשון של הזה, יש לו דרגות, ויש לבורא דרגות בחפץ שלו, כוונה ברצונות שלו. הדרגה הראשונה מלמטה למעלה, הוא אומר, השיר והשבח העולה לבורא מישירות ותשבחות של המלאכים. זה הדרגה הראשונה. מעל זה, השיר והשבח העולה לבורא מנשמות הצדיקים, טרם שהם באו לעולם וגם אחרי שהם באו לעולם. כי יש נשמות שעוד לא הגיעו, ויש נשמות, אנחנו מקווים שעכשיו כבר לא, אבל זה, כשהוא כתב את זה היה, מקווים שכבר נגמרו הנשמות שבגוף, כי זה הגאולה, אתה לא יודע בזה הגאולה. אבל, וגם השיר והשבח העולה לבורא, מהקדוש ברוך הוא, מנשמות הצדיקים בגן עדן אחרי שהיו בעולם. זה מעל שירת המלאכים. ואומר ככה, אומר, זה כמעט הלשון שלו. ועליון וחשוק אצל הבורא מעל הכל, השיר והשבח העולה מהרוחות אשר בבשר המה. והגוף מונעם מלהכירו, והם מתעצמים באהבתו, וזה חשוק ועליון אצל הבורא יותר מן הכל. כמעט מילה במילה, ככה אומר אור החיים הקדוש. זאת אומרת, שאדם בעולם הזה, עם כל המניות, ועם הגוף, ועם כל ההסתרות, וכל השיגונות, ואם פה אדם מתעורר לשבח את הקדוש ברוך הוא, אין דבר יותר אהוב וחשוק אצל הקדוש ברוך הוא. ובאמת לפי אור החיים הקדוש יש חידוש גדול מאוד. כי אור החיים הקדוש אומר, וזה יותר גדול מהשיר והשבח של נשמות הצדיקים בגן עדן. שימו לב, אדם בעולם הזה יכול לשבח את הקדוש ברוך הוא ולגרום לו עונג יותר מצדיקים בגן עדן. שכבר הם צדיקים וקיבלו שכר וכן הלאה. למה? כי אנחנו פה בגוף, בתוך העולם הזה. לכן, כשהופכים את כל ההסתרה וכבדות הלב של העולם הזה לצעקה, לפנייה, לשיר, להתעורר, להרים את העיניים למעלה, זה למעשה התענוג הכי גדול בעולם. זה אין תענוג יותר גדול מהתענוג הזה. זה מה שרבנו אומר. והתענוג הזה, זה הניגון שחיות היער עושות לקדוש ברוך הוא, עושות, זה, מעלות בבריאה, מגלות בבריאה, זה סוד התענוג שאחרי שיש מלבוש, המלבוש החדש זה התורה החדשה שמתגלית, ואז נעשה מזה הניגון, וכל התענוגים שבעולם כעין נחשבים כנגד הדבר הזה. אז זה אומר, זה מה שרבי אליעזר אומר לרבי יהושע. אתה אומר שהעיקר הבריאת העולם זה מה שהמעציל עשה, מה שהבורא עשה, שזה בריאת האמת והשקר. העבודה של יום רביעי, של חודש ליסן, בריאת המאורות. אבל אני אומר רבי אליעזר, אני יודע שיש תענוג יותר גדול מזה. וגם אם תגיד שאדם הראשון לא היה צריך לחטוא, כן היה צריך לחטוא, לא היה צריך לחטוא, אני יודע שאחרי שחוזרים בתשובה, ולכן רבי אליעזר הוא שורש התשובה, כמו שקצת הזכרנו את זה שבוע שעבר, שרבי אליעזר הוא שורש התשובה, כי ראובן פתח בתשובה תחילה, הכוונה הגיע לשורש התשובה, ראובן, ואומר רבנו ארי, רבי אליעזר זה גלגול של ראובן. לכן הוא ידע, מה זהו שורש התשובה? הוא ידע את הסוד הגדול והעצום הזה, שבעצם גם הירידה של אדם הראשון, באמת היא תתהפך להיות תכלית בריאת העולם. עיקר בריאת העולם זה על הדבר הזה, ועל זה, זה הטענה של רבי אליעזר. לכן הוא אומר בתשרי נברא העולם. מי לא נותן?
אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע, תשאל עוד אנשים, כי זה לא בטוח שכולם מסכימים איתך. זה היה בבדיחות, אבל הדור כולם מסכימים איתך בדור הזה. אמרת טענה של הדור. זה לא טענת יחיד. אתה הצגת את הדור הזה, עכשיו היית המייצג של הדור, שליח ציבור של הדור. אני רוצה להלכם, הוא אמר, מה עושים? אבל הוא מתגבר בצורה שיגונית, וזה נכון, זה אמת. התשובה היא שכל פנייה לקדוש ברוך הוא, מהמקום שבו אנחנו נמצאים, בגלל גודל ההתגברות שלו, אין לשאר את גודלה ומעלתה. וזה זכות של הדור. הזכות, תדע לה, אני רוצה להגיד לכם משהו. אומנם זה לא קשור ישירות, אבל חשוב להגיד את זה. אנחנו רואים, יש העולם בנוי בפנימיות וחיצוניות. חיצוניות זה מה שהעיניים שלנו רואות, הפנימיות זה, יש דברים שקורים בהסתרה מהעיניים שלנו, מההבנה שלנו. תראו, בחיצוניות רואים, היצר הרע מתגבר בצורה משוגעת ומטורפת בעולם. אין ספק בזה. זה רק האייפונים האלה שירדו מאיזה עולם של שינדלדים, כפשוטו זה ככה, זה. ירדו מעולמות לשגע את כל העולם, והם משגעים את כל העולם. פשוט משגעים את כל העולם. ורק אני רוצה להגיד לכם, הטכנולוגיה הידועה היום, זה כאין וכאפס מה שיש, קיימת. אם היום גלים את זה עכשיו, זה להפוך את כדור הארץ לברבנל. זה היה אם היום גלים את זה. זה היצר הרע בתוקף עצום ונורא מאוד. בתוקף עצום ונורא מאוד. אנחנו רואים את זה. רואים, כל הממשלות והשלטונות בעולם מושחתים עד השורש שלהם. וגם מה שאנחנו יודעים, זה גם עוד אפס קצהו, מה שאנחנו יודעים. בית המשפט העליון, זה בדיחה, אם זה לא היה עצוב, זה היה בדיחה טובה. זה שהם עזים לקרוא לעצמם בית המשפט העליון, זה בכלל, זה הכי מצחיק להגיד. העולם התחתון עוד לא למדו שיטות, אז אתה צודק, רואים, ועכשיו מה שאדם עובר בעצמו, חוץ ממה שקוראים, רואים בחוץ, מה שכל אחד עובר בתוכו. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, תשימו לב, מי באמת מנצח פה? הקדושה או האטומה? למה? אתה אומר את זה מצד שאתה מאמין בזה? מצד זה אתה אומר? אוקיי, אז אני אגיד לך, צריך גם להביא ראיות. אני מסכים איתך, אבל צריך להביא. שימו לב, זה דבר פילי. בעשרות שנים האחרונות, 30-40 שנה האחרונות, ירד אינטרנט לעולם, ירד אייפונים, ירדו אפליקציות, כל התאומה של העולם ירדה בעוצמה אטומית. ועם כל זה, אתה יודע מה קורה באמת בעם ישראל? מה התהליך האמיתי באמת בעם ישראל? חוזרים בתשובה. 2 מיליון בעלי תשובה יש במדינת ישראל. זה שליש מעם ישראל הוא חוזר בתשובה. שימו לב איזה יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו. איך הקדוש ברוך הוא עושה צחוק? כמה שהוא נותן ליצר להשתולל, ואתה בכל הטוב ובואו הזה, מה עושה לעם ישראל? אין סוף רחמנות. זה אין סוף רחמנות, הוא מחזיר אותנו בתשובה. איך חוזרים בתשובה מהמקומות הכי משוגעים בעולם? אתה רואה, חוזרים בתשובה. עוד ועוד ועוד, בלי, ברוך השם, כן? לכן, צריך לדעת, לכן אנחנו צריכים לשמוע בכל הצדיקים, וזה המלבוש שהחמה עושה ללבנה, זה מה שרבנו ותלמידי רבנו גילו בדור שלנו, זה רק הצעקה והתפילה, לא להתפעל משום דבר, לא להתפעל משום איזה, כל העולם כולו, מה? מה אמר רבנו? אז מישהו פירש לי לפני שנים, לספר לכם, אז הקמתי באיזה שבת אחת, הייתי בעיר בדרום, בערד, אז קמתי מוקדם, ב-4 בבוקר הלכתי למקווה, והייתי, לא ידעתי אם אני בערד, בירושלים, איך קוראים לי, ישנתי, חצי ישנתי, הלכתי למקווה, חצי ישן. תפס אותי איזה יהודי, קצת תימוני שם, אני מכיר אותו, אומר לי, תגיד לי איזה חידוש. אמרתי לו, חידוש? שאל אותי אם אני זוכר איך קוראים לי, אמרתי לו, אבל לא רציתי לגבי, אמרתי לו, תשמע, תגיד לי אתה. אז אמר לי, בסדר. אמר לי, תגיד, רבי נחמן מברסלב אומר, כל העולם כולו גשר צר מאוד, למה הוא התכוון? אמרתי לו, אל תשאל אותי שאלות, אין לי שום תשובה, לא מבין כלום, תגיד לי אתה. אמר לי, ככה הוא התכוון, כל העולם כולו רגש צר מאוד, כל העולם זה בירור הרגש, זה בירור, בירור הרגש. עכשיו זה ממש הבירור הזה, רק מה? כל הבלבול, כל מה שעובר עלינו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? ודאי מה שאדם יכול לעשות, סור מרע ועשה טוב, ודאי שחייבים לעשות, כן? אבל מה שאנחנו לא יכולים, ויש כל אחד, יש לו את הרבה תחומים שהוא לא יכול לעשות, כל אחד לפי עניינו, לא להפסיק לצעוק לשם, לא להפסיק להרים את העיניים למעלה,
ועין טובה אחד על השני וצעקה לשם. וזה, אני רוצה להגיד לך, זה הפצצות אטום הכי עוצמתיות שיש בבריאה. לא, אנחנו לא צריכים שום דבר. הכל האויבים, הכל האסונים, ויש אין סוף. זוממים, כל כך קמים עלינו. פגשתי השבוע, איזה יהודי מאוד, ברוך השם, הוא בעל תשובה הרבה שנים, אבל הוא קשור עם, עם מקומות מאוד גבוהים בממשלים בעולם. אמר לי, שלפי כמה שנים, לא הרבה זמן, 3-4 שנים הוא דיבר עם איזה מישהו מאוד בכיר מהפנטגון בארצות הברית. אמר לי, אם הייתם יודעים מה זוממים עליכם, אתם לא הייתם ישנים בלילות. או שאמר לו, או כל יום הייתם עומדים בעצרת תפילה. וזה. אז זוממים עלינו ורוצים להרע לנו, והיצרה משגע אותנו ויודעים עוד תאומות לעולם. ועם כל זה צעקה אחת של יהודי, אי אפשר לשאר דווקא בגלל גודל ההסתרה. זאת אומרת, ההסתרה למעשה, אם מסתכלים על זה נכון, היא מעלתנו. למה? כי פנייה אחת עכשיו לקדוש ברוך הוא, אי אפשר בכלל לשאר אותה. אם אור החיים הקדוש כותב, אור החיים הקדוש אומר, שבזמנו הוא חי לפני 200 שנה, קצת יותר מ-200 שנה, 270, 280 שנה, אם הוא אומר בזמנו, והגוף עוצר מבן אדם, מונע מבן אדם להכיר את הקדוש ברוך הוא, לכן כל תנועה, זה השווח והחשק והאהבה והעליון אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהכל, מה נגיד בדור שלנו? יהודי פונה לקדוש ברוך הוא בדור שלנו, אי אפשר בכלל להעריך את זה, אי אפשר לתאר מה זה. זה, אז זה מה שרבנו אומר, מכל זה מתהפכים להיות הניגונים. עכשיו, נגיד עוד נקודה אחת בזה, רצינו להתקדם בסיפור, אבל מכיוון שבעזרת השם, תגידו אמן, בסדר? הקדוש ברוך הוא שלח למרת אמי, תחייה בת ברכה, רפואה שלמה מיד. אז זהו, אני פשוט בבית חולים, וקצת מצב חריף, ברוך השם. בסך הכל אמרתי היום במשפחה, היא בת 84, אז אין מה לדאוג, יש לה עוד 36 שנים. אז היא מרגישה קצת לא טוב, אז מה? יש לה עוד 36 שנים, בעזרת השם. אז בכל אופן, מכיוון שהגענו לזה, נגיד עוד נקודה בדבר הזה. בואו נתבונן בזה עוד רובד. התחלנו את העניין הזה בשבוע שעבר לגבי רבי אליעזר. רבי אליעזר, החז"ל קוראים לו רבי אליעזר הגדול. זה היה מצד גדולתו העצומה בתורה, עד שמשה רבנו ביקש, יהי רצון שיהיה זה מיוצא חלצי, על רבי אליעזר. וכתוב שהוא באמת היה מצאצאי משה רבנו. שבוע שעבר דיברנו קצת מאיכן נמשך נשמת רבי אליעזר, כי הוא גלגול של ראובן. וראובן, יעקב אבינו אומר על ראובן, ראובן, אף על פי שהוא הפסיד את הבכורה, ראובן, אם הוא לא היה מבלבל יצוי אביו, זה טעות שהוא עשה, אז הוא היה מקבל את הבכורה, שזאת אומרת, הוא היה שורש התורה, המלוכה והכהונה, הכל היה לראובן. הוא איבד את זה. אבל עם כל זה שהוא איבד את זה, בשעה שיעקב אבינו מברך את ראובן, גם מוכיח אותו, אבל גם מברך אותו לפני פטירתו, אז הוא אומר לו, לראובן, ראובן בכורי אתה, שימו לב, הוא אומר לו, בכורי אתה. זה לא השתנה, התואר והמציאות של ראובן הבכור זה נשאר. בכורי אתה, כוחית, כוחי, ראשית עוני. שבוע שעבר דיברנו על זה, שרשי כותב בשם מדרש חז"ל, מה זה ראשית עוני? זה היה הטיפה הראשונה שיעקב אבינו ראה בחייו. לא ראה. הטיפה הראשונה של יעקב אבינו זה היה נשמת ראובן. ולכן, וזה, הוא היה בן 84. בוודאי שזה מעל, זה לא בגדרי הטבע האנושי, זה מעל גדרי הטבע האנושי. וצריך לדעת, כדי להגיע למציאות כזאת, יעקב אבינו היה צריך 84 שנים, שלא יהיה לו ערעור כחוט השערה מיליונית המילימטר בדבר תאווה. אפילו לא מיליונית המילימטר לא היה ליעקב אבינו. כי אחרת אין שמירה כזאת. שמירה כזאת מתחילה מעולם המחשבה. הוא כל כך שמר את המחשבה יעקב אבינו עד שהוא זכה לראובן בכורי אתה כוחי ראשית עוני. זאת אומרת, ראובן נמשך משורש התיקון של יעקב אבינו. לכן הזכרנו שבוע שעבר שראובן הוא מסד האור הגנוז. זה מובא בספרים, והאור הגנוז, שנשמת ראובן נמשכת מהפסוק, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור.
לכן ראובן זה ראובן או אורבן. יש בזה את הסוד נשמת ראובן. וזה רבי אליעזר הגדול, כי הוא גלגול שלו. עכשיו, נתבונן בעוד רובד מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת, מה פעל יעקב אבינו בבחינה של כוחי ראשית עוני. זה דבר מאוד מאוד, אחד הנקודות העמוקות מאוד. לפני כמה שנים דיברנו, שבעצם חטא אדם הראשון, הוא השתלשל בכמה שלבים. זה לא היה חטא אחד. בתורה כתוב בפשטות, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו, אכל וזה היה חטא. אבל באמת, בזוהר הקדוש, בהרבה מדרשי חז"ל, רבי נוערי ועוד ספרים כותבים, שבאמת היה פה כמה שלבים, אלא שהתורה לא גילתה לנו את זה במפורש. התורה שבעל פה, שזה הזוהר, המדרשים, דברי חז"ל, גילו לנו יותר. וכתוב בזוהר הקדוש, שחטא אדם הראשון בעצם מתחיל, היה משהו שקדם לעץ הדעת טוב ורע. מה זה הדבר שקדם לעץ הדעת טוב ורע? אדם הראשון ידע, הוא ראה מסוף העולם עד קצהו, הוא ידע את כל הבריאה, הוא ידע את כל התיקונים בבריאה. אדם הראשון ידע שיש מקום מחוץ לגן עדן. גן עדן זה היה כמו בית המקדש. והאדם הראשון יכל לצאת מגן עדן ולחזור לגן עדן. היו לו עבודות מחוץ לגן עדן, היו לו עבודות בתוך הגן עדן. הוא ידע שמחוץ לגן עדן יש מקום בבריאה שנקרא שבע יכלות הטומאה. שש יכלות, זה נקרא שש יכלות ראשונים, הם זכר דקליפה, וההיכל האחרון, זה נקרא ההיכל השביעי, זה כנגד נוקבה דתאומה רבה. נוקבה דתאומה רבה זה הנוקבה שבקליפה. כמו שיש בקדושה, זכר נקבם ברעם, כך יש גם בטומאה. קצת לקרב להבנתנו מה ההבדל בין זכר דקליפה לנוקבה דקליפה, זכר דקליפה זה בעיות של השכל, זה בלבולי השכל. זה כנגד האמת והשקר. הנוקבה דתאומה רבה זה עומק עומק התאוות של העולם הזה. וזה, אם נשאל שאלה, איפה יותר קשה להתמודד? מי יותר חזק בזה? הנוקבה, נכון? אנחנו מבינים שהנוקבה יותר קשה. לכן, אור החיים הקדוש כותב על הפסוק, אם מישהו יכול להביא אור החיים הקדוש ספר בראשית, אז כדאי לראות את הלשון של אור החיים שם בפנים. אוסרי לגפן עירו ולבני... אוסרי לגפן עירו ולסורקה לבני אתונו. אוסרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו. זה, הפסוק הזה, יעקב אבינו אמר את זה בברכה של יהודה. עירו, אני אסור לחמור לענף אחד של גפן, מרוב הברכה שתהיה ביהודה, וסורקה זה ענף גדול לבני אתונו, לאתון. וכאילו זה, והפשט זה ברכה, על ה, על ה, מה שיהיה בשבט יהודה. זה, כך, אור החיים הקדוש אומר פה, פירוש עמוק, על פי הפנימיות, אומר, יש פה רמז לחמור ואתון. חמור ואתון, איר, זה חמור. זה הזכר והנקבה, דקליפה. זה אור החיים הקדוש אומר. ואז אומר אור החיים הקדוש, כשהוא אומר את הפירוש הזה, אומר דבר מאוד מעניין. כדאי לקרוא את זה, כי זה אחד מאור החיים הקדוש המעניין. אוסרי לגפן עירו, זה פרק ממתת, פרשת ויחי, פסוק י' א', אוסרי לגפן עירו, ולסורקה בני אתונו. אז אור החיים הקדוש מסביר, אז הוא אומר, ולצד שיש בבחינת הקליפה, יש בחינת זכר ונקבה, לזכר יקרא עיר, זה חמור, ולנקבה יקרא אתון. ואמר כנגד הקפן שהוא כללות ישראל. אז זה, אור החיים הקדוש מסביר את כל הפסוק הזה על פי הפנימיות בזה. אחר כך הוא מסביר את זה למשיחין, את הדבר הזה. ועוד דרך, אומר אור החיים, ויש עוד דרך לפרש, כלומר פה כמה פירושים, מה שאמרו בזוהר, כי בסיטרא אחרא הנקבה יותר חזקה מהזכר. זה כתוב בזוהר הקדוש. וכדבר הזה, שימו, אני מכיר לכם את הרוחם, וכדבר הזה, בחזיון עירוני בחלום. את מה שכתוב בזוהר, עירו לי בחלום הלילה, ככה אומר, בחזיון חלום. שנאבקתי במלחמה עם הזכר, והי נקל בעיניי להכניעו, והפלתי אותו בכוחי. ולנקבה נתאמצתי בכל כוחי כמה פעמים, ואחרי כמה טרחות יכולתי להשליחה כמה מנות למטה בארץ, אך לא כבעלה הזכר. הרחיים הקדוש אומר, הוא נלחם בחלום, גם עם הזכר דקליפה, גם עם הנקבה דקליפה.
אומר כמה היה לו קשה להכניע את הנוקבה, זה שבקליפה. לכן, אדם הראשון, הוא נכנס לברר את השבע היכלות. מה זה נקרא לברר את השבע היכלות? הכוונה, בכל אחד יש שקר. בשש היכלות של הזכר יש שקר כנגד אמת. בנוקבה דתאום הרבה יש רק כנגד הטוב, מה שאמרנו קודם. אומר הזוהר הקדוש, שאדם הראשון הוא היה גדול מעל גדול, צריך לדעת, הוא היה לו השגות יותר גדולות ממשה רבנו בהר סיני. בשש היכלות הראשונות שהוא נכנס לברר את האמת מן השקר, בכל מקום הוא ישר אמר, כל מקום שנכנס, אדם הראשון אמר, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. לא טעה, הוא בירר את כל השש היכלות, ותיקן אותם. כשהוא הגיע להיכל השביעי, נוקבה דתאום הרבה, כתוב בזוהר הקדוש, כחוט השערה של פיתוי היה לו שם. הוא בעצמו לא הבחין בזה. אדם הראשון בעצמו לא הבחין שהיה לו כחוט השערה של טעות. מה הטעות? היה לו איזה שקרון חושים קל שבקלים ודק שבדקים באותו מקום. וזה מספיק היה עכשיו לסבב את כל הששת אלפים שנה. הנגיעה הזאת. הסטרה רק צריכה, הנוקבה רק צריכה נגיעה אחת. רק פיתוי אחד וזהו. היא כבר משגעת אותנו אחר כך עוד כמה צעקות אחר כך. צריך לצעוק על כל פיתוי קטן שהיא מבלבלת אותנו. אז זה היה פיתוי. לכן את ההיכל השביעי, אדם הראשון לא הצליח לברר. איזה היכל הוא לא ברר? של השביעי שזה נוקבה דתאום הרבה. שימו לב איך רבנו בדרכו הקדושה רומז את זה. המעשה הראשון, מעשה מעבידת בת מלך, מעשה במלך אחד שלו שישה בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו וכו'. ויום אחד התוועד איתה ואמר לבת, שלא טוב ייקח אותך. כל הסיפור על מי הוא מספר, איך מביאים את הבת בחזרה למלך, נכון? אני רוצה לשאול אתכם שאלה, איפה השישה בנים? הרי רבנו התחיל, מעשה במלך אחד שיש לו שישה בנים ובת. למה רבנו לא מדבר על השישה בנים? כי האדם הראשון בירר אותם. לכן עיקר העבודה זה הבת, זה האחד של הנוקבה דתאום הרבה. מה שם יש? מה הייתה הנגיעה של ההנחה שם באותו מקום של ההיכל הזה? מה הייתה הנגיעה? הנגיעה הייתה, נחשית, לא משהו. לא מקפידים בזכר ונקבה אצל הנחשים. נקבה. הנוקבה של הקליפה, מה הייתה הנגיעה? כחוט השערה של בלבול דק של תענוג זר. והבלבול, התענוג הזר הזה, אתם יודעים איך חזל קוראים לזה? אתיו של נחש. יש בכל הנשמות נגיעה של התענוג הזה. ולכן ניסיון הנוקבה דתאום הרבה כל כך עוצמתי בנשמות שלנו. למה הוא כל כך עוצמתי? כי הוא בא ממקום כל כך שורשי בבריאה. מאותו נגיעה של היכל הנוקבה דתאום הרבה באדם הראשון כבר. כל הנשמות נפגעו מזה. נפגעו בנקודה הזאת. לכן לא יכול לאדם להיות מצב, זאת אומרת, זה כמעט לא בגדר האנושי, שאדם לא יהיה לו איזשהו עירור. למה לא? בגלל הנגיעה הזאת שהיא בעומק הנשמה של האדם, התענוג הזה, הזר, התענוג הזה, הוא נמצא בעומק הנשמה. לכן אי אפשר להינצל מאיזשהו עירור במקום הזה, מצד העמוק. עכשיו נבין על פי זה, על פי הדבר הזה, נבין מה עשה יעקב אבינו. 84 שנים שלא היה לו ערעור, את מה הוא תיקן באדם הראשון? את ההצצה של הבאיכה של הנוקבה דתאום הרבה. שם יעקב אבינו תיקן בלאה ורחל. לכן כתוב, לפני שהוא התחתן, לפני שיעקב אבינו נשא אישה, מה כתוב? ויעבוד 7 שנים ברחל. למה 7 שנים? לתקן את ההיכל השביעי. כנגד התיקון של ההיכל השביעי, כתוב ויעבוד 7 שנים, יעקב אבינו. והוא לא ידע בעצמו עד כמה הוא תיקן. יעקב אבינו בעצמו לא ידע שהוא תיקן בכל כך גבוה. כי למה הוא לא ידע את זה? כי אם הוא היה יודע, הוא לא היה מתנגד לשאת את לאה קודם. כי הוא ידע שלשאת את לאה, אי אפשר לשאת את לאה, לאישה, אלא אם כן מתקנים את זה. הוא ידע את זה. והוא חשב שהוא לא האמין, כי הצדיקים תמיד לא מאמינים, הוא לא ידע שהוא תיקן במקום כל כך פנימי ועמוק, לכן הוא לא רצה להתחתן עם לאה, הוא רצה להתחתן עם רחל, כי הוא ידע ששורש לאה אפשר להתחתן איתה רק במקום הזה, כי אם הוא לידע את הנשמות הכי גבוהות,
את המשיח, את משה רבנו, את כל הנשמות להמולידה. הוא לא ידע את זה. לכן הוא אמר, אני אעבוד ברחל ביתך הקטנה. אבל לבן, מה עשה לבן? אנחנו יודעים, מה עשה לבן ליעקב אבינו? נתן לו את לאה. באותו לילה שהיה עם לאה, זאת אומרת, שהוא בא ללאה בעצם, באותו לילה, מה היה יעקב אבינו? באיזה מדרגה הוא היה? נקי לגמרי מכל ההיכלות של הנוקבה דתאום הרבה. בתכלית, תכלית הנקיות. כ-84 שנים הוא לא ראה ולא היה לו שום הירור ליעקב אבינו. לכן הוא תיקן את ההיכל של הנוקבה דתאום הרבה. בגלל שהוא תיקן את זה, איזה נשמה הוא המשיך? מאור הגנוז. וזה הסוד של ראובן ורבי אליעזר. בגלל שהוא תיקן את זה, הוא יכול להמשיך נשמה כזאת כמו ראובן. ואומר לו ראובן, אבל ראובן אתה טעית, שימו לב, הוא תיקן פה את שורש התאווה. מה כתוב בתורה, מה עשה ראובן? למה, מה החטא של ראובן לכאורה? וישכב ראובן את אשת אביו. איך כתוב בתורה וישכב את אשת אביו? הגמרא אומרת, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה, הוא לא שכב. חס ושלום הוא לא היה עושה כזה דבר. רק לקח את המיטה של יעקב מהאוהל של בילה ושם את זה באוהל שלה, ועל זה נאמר וישכב. מה זאת אומרת? למה כתוב אבל בלשון כל כך חריפה? למה התורה כותבת את זה בצורה כל כך חריפה? כי התורה רומזת לנו פה דבר מאוד עמוק. איפה הבירור של נשמת ראובן? אתה נמשכת מהמקום הכי נקי בעולם בנקודה הזאת של הנוקבה דתאום הרבה. אז אם כך, איך הוא טעה? ראובן, איך הוא טעה? אם הוא נמשך ממקום כל כך נקי ומבורה, איך הוא טעה, ראובן? מה? ומה קרה לאבא? מה? בגלל שיעקב חשב על רחל, לכן נמשך הטעות בראובן, ומי אומר את זה? רבנו ארי כותב את זה. זה פירוש של רבנו ארי, שבגלל שיעקב חשב ברחל, לכן נמשך הטעות אצל ראובן. ולמה יעקב חשב ברחל? וכי יעקב, זה הצדיק הכי קדוש בעולם, למה הוא טעה? יטעו אותו, מי יטעה אותו? בפשט, לבן. מי זה לבן? הלובן העליון. מהלובן העליון ביותר נמשך הטעות הזאת של יעקב. ואין עוד מלבדו. בגלל שנמשך כזאת טעות אצל יעקב, נמשך טעות אצל ראובן. נמשך טעות אצל ראובן, על ידי זה מה קרה לראובן? מה הוא נעשה? מה הוא הפך להיות ראובן בגלל הטעות הזאת? לא, בחורי, לא, בחורי אתה. כוחי ראשיתוני. נשאר לו הבחורה. במהות ובמציאות נשאר לו הבחורה. אבל מה קרה לראובן בעקבות זה? נכון, אתם צודקים, אבל הוא נהיה בעל תשובה. כי ראובן מיד ידע, הוא הבין מיד את הטעות שלו, מיד עשה תשובה. שימו לב, מה הלובן העליון סובב, מה הסתובב למעלה למעלה, שראובן ששורש נשמתו מאור הגנוז, יצטרך להיות בעל תשובה. למה? כדי לעלות את כל עולם התשובה. כי עולם התשובה זה עולם הבירור של הלב, של הטוב מן הרע. כדי להראות בעצם שבירור הטוב מן הרע, מה יש בפנים? את שורש נשמתו של ראובן, שזה מאור הגנוז. שמתוך הטוב, מתוך בירור הטוב מהרע, בעצם מתגלה האור הגנוז. לכן הקדוש ברוך הוא סובב סיבות שראובן יטעה בטעות הזאת, ובוודאי שהוא מיד יעשה תשובה, והגמרא אומרת, ראובן פתח בתשובה. מה זה פתח בתשובה? למה ראובן פתח בתשובה? למה לא האדם הראשון לא היה לפני ראובן? הוא גם חזר בתשובה. קין גם חזר בתשובה. למה אומרים שראובן פתח בתשובה ולא האדם הראשון? אז כתוב, זה קושיה שבקשים. ראובן פתח בתשובה תחילה, הכוונה, הוא הראשון שהגיע עד שורש התשובה. ומה שורש התשובה? באור הגנוז. שהבעל תשובה, ברגע שהוא חוזר בתשובה, הוא יכול לעלות עד האור הגנוז. זה ראובן, זה התגלה בכל המהות של ראובן. לכן איפה זה התגלה אחר כך? ברבי אליעזר. ובעוד אחד מצאצאי ראובן, משבט ראובן. מי זה? הנביא הושע. הושע בן בארי. מה זה? מה היה לנביא הושע בן בארי? שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך, הוא מגלה את עולם התשובה. אבל שימו לב, איזה סיפור כתוב בגמרא, אשר כולם מתקשים ומתפלים על הסיפור הזה. הושע בן בארי היה הנביא הגדול בדורו. ארבעה נביאים התנבאו באותו הדור, והוא היה הגדול ביניהם. והוא לא נשא אישה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אז יש לי שידוך בשבילך. יש לי לך בשבילך שידוך. לא התחתנת? יש לי בשבילך שידוך. את מי הוא סידר לו? מה?
גומרית בה דבלים. למה גומרית בה דבלים? שכולם גומרים בה. נוגבה דתאום הרבה. נביא, גדול הנביאים, זה השידוך שאתה מסדר לו? את השידוך הזה, הקדוש ברוך הוא מסדר להושע בן בארי? למה הוא אמר? כי הושע בן בארי אמר לקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו, הם חוטאים לפניי. אז הוא אמר, תחליף אותם באומה אחרת. עכשיו, אתה צריך להבין, הושע בן בארי התכוון כפשוטו? ודאי שלא התכוון כפשוטו. הוא רצה להגיד לקדוש ברוך הוא, בלשון הזאת, אתה מתלונן עליו ישראל? אתה יודע מה? בוא לבדוק מישהו אחר. יש לך משהו יותר טוב? אין לך יותר טוב בבריאה. אבל עם כל זה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיגידו לו בלשון כזאת. אפילו לא חיצוני להגיד את זה, גם מה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. אתה רק תלמד טוב על עם ישראל. ואז שאמר לו, הוא אמר לו, אז הוא אמר לו, קח את גומרית בדבליים. אז הוא אמר לו, תיקח אותה לאישה. אחרי שלושה ילדים, שהיה לו שלושה ילדים, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? היא לא מתאימה לך, גרש אותה. אמר לו, הושע בן בארי, איך אני אגרש אותה? יש לי שלושה ילדים ממנה. אמר לו, יש לך שלושה ילדים ממנה, ספק שלך, ספק לא שלך. הקדוש ברוך הוא אומר את זה לגדול הנביאים, זה קשה להבין בשכל איך בכלל לעשה. לכן יש כאלה אומרים שזה רק היה בחזיון, אבל לא כולם מסכימים עם זה. אז אמר לו, אתה, הבנים האלה, ספק שלך, ספק לא שלך, אתה אומר לי, איך אתה אומר לי לגרש אותם? ואתה אמרת לי לגרש את עם ישראל שהם ודאי בניי? מיד הוא אמר, מיד עשה תשובה, הושע בן בארי. שימו לב, זה, מה מתגלה פה עוד דבר? הושע בן בארי זה המשך ראובן, וזה השורש של רבי אליעזר הגדול. זה הכל אותו, זה שבט ראובן, זה הכל אותה בחינה. כל הבירור של הנוגבה דתאום הרבה, זה עוד מתגלה פה עוד נקודה. מה עוד נקודה? שכל הירידה זה לגלות את אהבת ישראל. ובאמת, הוא כותב על הלשת שלוש בהחלמה שראובן, הושע בן בארי תיקן את זה במקום מאוד מאוד גבוה, את כל הפגם הזה. אז כל זה בעצם, זה לגלות, בשעה שאנחנו עושים תשובה, שבמקומות הכי נמוכים יש את האור הכי גבוה. למעשה, זה תורה מפורשת בלקוטי מוהר"ן, נכון? תורה מאוד ידועה בלקוטי מוהר"ן. איזה תורה זה, תמיר? לא. איך? למה היה? מה? אומר, צודק, אומר, רבנו אומר בתורה י' ב' חלק שני, תורה היה. אומר רבנו כך, ומי שנפל למקומות המתונפים והבתי עבודה זרה, עומק הנוגבה דתאום הרבה, שידע מה מקיים אותו במקום הזה, בראשית מאמר סתום, שזה סוד האור הגנוס. כי כל הירידה זה באמת רק לגלות את זה. ולמה הירידה דווקא היא מגלה, למה דווקא בעומק הירידה הזאת מגלים את האור הגנוז? כי שמה זה הכל בירורים של הלב. ואז מתגלה, אם האדם צועק מתוך המקום של המקומות המתונפים בבתי עבודה זרה, מתגלה לו בראשית מאמר סתום במקום ההוא. כי מתברר שכל הירידה הזאת הופכים להיות התענוגים והשעשויים הכי גדולים. זה מה שרבנו אומר פה. יהיה רצון שזכר.